הוועדה היום מורכבת מתשעה חברים. שלושה שופטים של בית המשפט העליון, שני חברים של לשכת עורכי הדין, שני נציגים של הממשלה, שני שרים ושני חברי כנסת, שאחד הוא מטעם הקואליציה ואחד מטעם האופוזיציה. אני היום שר המשפטים, אם אני פותח את דיוני הוועדה, אני מוצא את עצמי כך, שלושת השופטים פועלים כיד אחת, אגב בניגוד לחוק, אבל תמיד פועלים כיד אחת. שני נציגי לשכת עורכי הדין, כמעט תמיד עובדים פועלים כאן, כמו השופטים. כי בערב הם יושבים בוועדה ובבוקר הם מופיעים באולמות המשפט אצלם, אז הם פועלים איתם באופן טבעי ביחד. ונציג האופוזיציה, באופן די מדהים, הוא תמיד באותה דעה של השופטים, או השופטים תמיד באותה דעה של נציג האופוזיציה הנוכחית מהשמאל, כן? גם דבר שכדאי אולי לחשוב איך הוא קרה, אבל מי ששמע את נאום הנשיאה, נדמה לי שקיבל הסבר איך זהות העמדות היא כזאת. זאת אומרת שלהם יש שישה חברים בוועדה, ואני שר המשפטים שנבחר על ידי הציבור כדי להיות אחראי למערכת, לי עשו טובה. שנתנו לך להשתתף. נתנו לי שר נוסף מהממשלה ביחד איתי, וחבר כנסת אחד מטעם הקואליציה, כדי שאנחנו נהיה שלושה קולות בוועדה המאוזנת וההגיונית. עכשיו, תסתכל מה קורה כשאנחנו, המצב מתהפך. ונניח השמאל נמצא בשלטון. כשהשמאל נמצא בשלטון, שלושת השופטים נשארים תמיד, שני נציגי הלשכה הולכים איתם חמישה, עכשיו גם שני השרים איתם, שבעה, וגם נציג הקואליציה בכנסת, שמונה. אז זה שמונה אחד. זאת אומרת, אם הציבור החליט לבחור בממשלת שמאל, השמאל עם שמונה והימין עם אחד, אפשר לבחור שופטים צורה מצוינת. ואם הציבור השתגע והחליט לבחור דווקא בממשלת ימין, הכל טוב, אין מה לדאוג, הכל בשליטה. יש שישה לשמאל ושלושה לימין, עדיין אנחנו, איך אומרים, בטוחים מובטחים. הרי זה דבר מטורף, בלתי סביר, בלתי הגיוני, אנטי דמוקרטי, לא קיים בשום מדינה בעולם, אגיד לך יותר מזה. אין גם שום מדינה בעולם שבה השופטים, יש להם השפעה כזאת על תהליכי בחירת השופטים, בטח ובטח לא מצב שבו הם ביד השנייה יכולים גם לפסול חוקים של הכנסת. זה דבר שלא קיים ואין לו אח ורע, והוא אנטי דמוקרטי ביסודו, אגב גם נוגד את עקרון הפרדת הרשויות.